קוראים לי אורן בליצבלאו, אני בן 43, איש ברזל ומשתתף קבוע בתחרויות טריאתלון. לפני 15 שנה נפצעתי במהלך פעילות מבצעית ואיבדתי את הראייה. אני לא רואה אתכם, אבל יש לי שני דברים להגיד לכם, רוכבי הקורקינט שלא רואים אותי. דבר ראשון, לא רוכבים עם קורקינטים על המדרכה. זה ברור לכם למה. יש חוקים במדינה, וזה נועד לשמור עליי ועל הולכי הרגל. דבר שני, תסתכלו איפה אתם מכנים. תתחשבו בי ובשאר הולכי הרגל האחרים. קחו אחריות. דבר אחרון, גם אני לא אוהב לעמוד בפקקים. גם אני רוצה עיר עם אוויר נקי. תשתמשו בקורקינטים שיתופיים, רק ישמעו לחוקים. תהיו בני אדם.